האטרקציות השוות בשבוע וחצי בלה. העיר לה נמצאת בחבל הדק בצפון הודו. היא אחת הערים הגבוהות בעולם בגובה 3,300 מטרים. לכן צריך יומיים רק כדי להתאקלם לחוסר בחמצן. בימים הראשונים כדאי לעשות פעילויות קלות יחסית. אפשר לעלות למקדש השנטי סטופה, 20 דקות הליכה מבית חב"ד. אפשר גם עם רכב. טיול אופניים עם ירידה של כ-2,000 מטרים מהפס השני הכי גבוה שרכבים נוסעים בו. רפטינג בנהר. יש כמה דרגות קושי, בין שעה ל3 שעות. כדי להגיע לאגם פנגונג תצטרכו לנסוע 6 שעות. האגם מהווה את הגבול עם טיבט, סין. מזכיר קצת את ים המלח, רק עם שלג בפסגות. אחרי שבוע שהתאקלמתם אפשר לצאת לטרקים באזור. מי שבכושר יכול לצאת למרכבה ל3-4 ימים, כולל מעבר בפס בגובה 5,300 מטר וחציית נחלים. הגובה מאוד מקשה על הטיולים, והמקצוענים שבעניין של אתגר יכולים להשקיע בטיפוס לאחת הפסגות הגבוהות. אחרי שהתעייפתם אפשר לקפוץ לסחנה שלה. יש עוד אטרקציות כמו טיול בעמק הנוברה, בייבי טרק, בנג'י ועוד. אם אתם מתכננים טיול באזור תשמרו את הסרטון, הוספתי פירוט בתיאור.